אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. לפעמים הבן אדם יראה לך הכי מסכן והוא אחד מיליונר והוא שקרן, לפעמים יראה לך הכי נורמלי והוא באמת הכי מסכן. מה אתה רואה? מה שאתה רואה בעין? אתה לא רואה כלום מהחיים שלך. אני ראיתי פעם גנב אחד, ראיתי אותו. ראיתי אותו בא לבית כנסת, עומד ומדבר. לא נכנסתי המילים שלו באוזן. לא קניתי את מה שהוא אומר. אמרתי, אני חייב לעקוב אחריו. צאתי אחרי התפילה, עקבתי אחריו. הוא הלך עם קביים. אני רואה אותו הולך עם קביים ובקושי זז, והרגש לו עקומה. אני רואה אותו מתרחק מהבית כנסת, קבל את הקביים, מחזיק אותם פה, מגיע לאוטו חדש, לא זוכר איזה אוטו, זה היה מרצדס חדשה שחורה, טלק טלק, נכנס ונוסע. אמרתי, השתבח שמולד, קלטתי אותו, היה נשמע לי. לפי הטון דיבור שלו, הוא דיבר ככה, השיר יענה עזות. בתחנונים ידבר רעש. אתה יודע, בן אדם, אני מדבר בהכנעה, מישהו מדבר ב... זה השיר יענה עזות. חז"ל אומרים, בוא'נה, תשמע לפי הצליל של האוזן שלך. אבל כל פנים, רבותיי, לדעת שכשאתה עושה חסד, אתה נבנה. עולם, האדם הוא עולם קטן, חסד ייבנה, אתה נבנה על ידי החסד.